שבס דף פי. למדנו במשנה שהשיעור של הוצאת דיו זה כמות דיו שאפשר לכתוב בה שתי אותיות. תנה, שתי אותיות בדיו, דיו הכוונה גוש של דיו יבש. שתי אותיות בקולמוס, או שהוא מוציא קולמוס שיש בו דיו לשתי אותיות. שתי אותיות בקלמרין, קלמרין זה הכלי שבו הסופר מחזיק את הדיו. בואי רובה. אות אחת בדיו, אות אחת בקולמוס, אות אחת בקלמרין, מהו? מה הדין? קודם כל זה ברור שאם יהודי מוציא שתי קולמוסים, שבכל קולמוס יש כמות של דיו לאות אחת, ודאי שזה מצטרף. אבל מה הדין אם הוא מוציא אות אחת בקולמוס, וכמות של אות אחרת בכלי, בקלמרין, או בדיו יבש? האם זה מצטרף אחד לשני? עכשיו, מה הסבורה? אז החתם סופר מביא כאן בשם הירושלמי, שלמעשה, הכמות דיו לכתוב אות אחת בקולמוס, היא לא שווה לכמות דיו שצריך שיהיה בכלי. בכלי צריך שיהיה קצת יותר. וכן, חתיכת גוש של דיו יבש, הוא יותר גדול משיעור של דיו שמוכן בקולמוס לכתיבה. אז כיוון שהשיעורים שלהם לא שווים, זה הסופק של רוב, והאם הם מצטרפים אחד עם השני? תיקו. עכשיו אומר רש"י, מה עם הקולמוס בעצמו? שלא יהיה חייב מצד הדיו, אבל מה עם הקולמוס? אומר רש"י, זה לא. למדנו במשנה בצד ג' עמוד ב', שמי שמוציא דבר, אפילו אם הוא פחות מקשיו, הכלי תפל לחומר ש... בפנים. זאת אומרת, הקולמוס תפל לדיו. לכן על הקולמוס הוא לא נחשב. הוא לא חייב כמוציא קולמוס. אומר רובה, הוציא שתי אותיות וכתבן, כשהוא מהלך, חייב. מי שמוציא דיו, מרשוס היוחיד, מרשוס הרבי. אז כל מוציא מרשות לרשות צריך לעקור, להוציא ולהניח. מה הדין אם האיש הזה הוציא דיו ולא הניח אותו? הוא לא הניח אותו בקרקע, אלא תוך כדי שהוא מהלך, הוא כתב על הקיר את שתי האותיות וחזר בחזרה לתוך המקום הראשון ולא עצר בכלל. אם הוא היה עוצר, זה שהוא עצר ועמד, זה ההנחה. אבל הוא האיש הזה לא עצר, אלא כתב את ידיו על הקיר או על משהו. אומר רובה, זה שהוא כתב חייב, למה כתיבתן זו היא הנחתן. דין שלישי, ואומר רובה, הוציא אות אחת וכתבה. ברגע שהוא כותב דיו, שהוא כותב אות אחת, מה קורה? הדיו מתייבש ונהיה פחות מקשיו. אחר כך וחזר והוציא אות אחת וכתבה, פטור. אם הוא היה מוציא דיו ומניח ברצפה, עוד פעם הולך ומוציא דיו של אות אחת ומניח, זה היה מצטרף לשיעור וחייב. אבל כיוון שאת האות הראשונה הוא הניח בצורה כזאת שהוא כתב אותה, אם כן, ברגע שהוא הוציא את האות השנייה כבר מהחצי הראשונה, אין אפילו שיעור לאות אחת. אם כן, זה לא מצטרף. מה איתה? בעידנא דאפקא לבטרייתא, בזמן שהוא הוציא את האות השנייה, האחרונה, חסר לי לשיעור עד כמיתא. דין רביעי, ואומר רובה, הוציא חצי גרוגרת אחת והניחה. ואחר כך חזר והוציא חצי גרוגרת. אמרנו שכל השיעורים באוכל בשבת, שיעורן בגרוגרת. אז הוציא אוכל בשיעור של חצי גרוגרת, והניח אותה. אחר כך חזר והוציא עוד פעם. ראשונה נעשית כמי שקלטה כלב או שנשרפה ופטור. יש לנו הלכה שמי שמוציא דבר משות היחיד או שות הרבים, או מעביר ארבע עמות, וכשהוא בא להניח, זה נפל לתוך הפה של כלב. הכלב אכל, או שזה נשרף. זה לא נקרא שהוא הניח. אומר רבי, גם כאן, שני חצאים לא מצטרפים, כי הראשונה כאילו נשרפה. שאתה אמרה, ואמרי, הומנחו, הרי זה מונח כאן. לא קלטת את זה, לא קלטת את זה כלב, זה לא נשרף. עונה גמרא, אחי כמה. אם קדם והגביע הראשונה, כל למנחת שנייה, נעשית ראשונה כמי שקלטה כלב או שנשרפה ופטור. מה הכוון? אם הוא הוציא חצי כמות, והניח, וחזר והוציא חצי כמות, זה מצטרף. חייב. אבל כאן, מה הוא עשה? הוא הוציא חצי כמות, והניח.
ועוד לפני שהוציא את החצי השני, הוא הגביע את החצי הראשון. אז מה בעצם קרה פה? ההנחה של החצי הראשון נגמרה. זה כבר עבר לשלב הבא. אם כן, עכשיו כשהוא הולך וחוזר ומוציא חצי שיעור שני, אין כאן את השיעור הראשון שהצטרף איתו. הוא כבר כביכול המשיך. הוא לא נשאר באותו מעשה הנחה שהיה כאן. לכן זה לא מצטרף. הלאה. זה אומר רובי. הוציא חצי גרוגרת והניחה. וחזר והוציא חצי גרוגרת. ולא הניח את זה, אלא והעבירה דרך עליה. הוא העביר את זה מעל החצי גרוגרת הראשונה, חייב. שאתה אמרה למה? ומאי, הלא נח? יש לנו דין שבכל הוצאה צריכים הכירה, הוצאה והנחה, הוא לא הניח את החצי השני. עונה הגמרא, כגון שהעבירה תוך שלושה. הוא העביר את זה מעל החצי הראשון, בתוך הגובה של שלוש טפחים. אז שלוש טפחים זה לבוד, כאילו מונח. מה? יוצא מכאן שלפי רוב הדבר שהוא צמוד לקרקע, כאילו מונח על הרצפה? ואומר רוב אלה כמון בדף קוף, שרבונן אומרים, שכלותו לא כמין שהונחה דמי, דבר שאף באוויר זה לא נחשב שהונח. תוך שלושה לרבונן, זה לא נחשב שהונח על הרצפה, אלא צריך הנחה על גבי משהו. נכון שהוא לא צריך לנוח על מקום של דלת על דלת, כי כיוון שזה צמוד לגימל הקרקע, אז זה נקרא על הקרקע. אבל זה צריך לנוח לפחות על משהו. אבל אם זה לא נח בחלל, אלא זה המשיך לעוף, זה לא היה, זה לא נחשב הנחה. אז איך כאן רוב אומר שאם הוא מעביר את החצי שיעור השני מעל החצי הראשון, אפילו בתוך שלושה, איך הוא אומר שזה מונח? עונה הגמרא לא קשיא, כאן בזורק, כאן במעביר. אם הוא זרק את זה שזה כאילו בשוונג אחד, אז אפילו שזה תוך שלושה, זה לא נקרא מונח, זה צריך לנוח. אבל אם הוא מעביר את זה עם היד, לא צריך הנחה. אומר רש"י למה? כי זה הרי מונח ביד שלו, שהיד שלו סמוכה לקרקע. אז אם כן, זה נחשב הנחה. תנו רבון, הוציא חצי גרוגרת וחזר, הוציא חצי גרוגרת בהלם אחד, חייב. זה מצטרף בשתי העלמות. מה זה בשתי העלמות? הוא נזכר באמצע ששבת היום, ועוד פעם שכח ועוד פעם הוציא חצי גרוגרת, פטור. למה? זה שיטת חכמים שסוברים, יש ידיעה לחצי שיעור, לא כמו רבי גמליאל למעלה, שאמרנו שידיעה של חצי שיעור לא נחשבת ידיעה. רבי יוסי אומר, הוא בא לחלק כך. בהלם אחד שאמרת שהוא חייב, אז תלוי. לרשות אחד חייב. לשתי רשויות פטור. אם הוא הוציא את זה מביתו, את החצי הראשון הוציא לרשות סורבי, וגם את החצי השני לרשות סורבי, וזה אותו רשות סורבי, אז זה מצטרף. אבל אם הוא הוציא את זה לשתי רשות סורבי, למשל, חצי אחד הוא הוציא לרחוב מהבית שלו מצד אחד, נכנס הביתה, הוציא חצי שני לצד השני, לרחוב שיש בצד השני. פוטו. זה לא מצטרף, כיוון שזה שתי רשויות הרבי. אומר רבי בתנאי, והוא שיש חיוב חטוס ביניהם, שיש בין הרשות סורבים הראשונה לרשות סורבים השנייה, מפריד ביניהם שטח של חיוב חטוס. זאת אומרת, שטח של רשות סיוכי. אז זה מחלק את זה לשתי סוגי רשות סורבים. אבל קרמליס, אם היה ביניהם הפרש של מקום קרמליס, שמדורייתא זה לא נחשב רשות לחיוב חטוס, זה לא מפריד בין רשויות הרבים האלה. אביי אמר, אפילו קרמלית גם מפריד. אבל פיסלה, לא. מה זה פיסלה? פיסלה זה איזה בול עץ כזה ששכב שם בכביש, שחצץ את כל רשות סורבים. אם בין הרשות סורבים הראשון לרשות סורבים השני יש רק הפרש של פיסלה, הוא לא חוצץ. עכשיו, מה זה הפיסלה הזה? זאת אומרת בפירוש הראשון, הפיסלה הזה זה מקום פטור. אין בו דלת על דלת.
והוא לא נחשב רשות שרה במקיותו הגבוה מג' אז הוא מקום פטור מי שמניח עליו ברשות שרה בפטור. בכל אופן אומר אביי, כיוון שזה לא קרמלית, מותר להניח רשות שרה במעליו, אז הוא לא חוצץ בין רשויות הרבים. פירוש שני אומר תוספות, יכול להיות שהפיסלה הזה זה בול עץ, שיש לו הדלת על דלת, ויש לו דין של קרמליס. אף על פי כן הוא לא יחצות. כי איזה קרמלית חוצצת, רק קרמלית כזאת, שהיא קבועה. אבל בול עץ, שזה קרמלית ניידת, קרמלית המטלטלת, זה לא נחשב שטח נפרד כדי לחצוץ בין שתי הרשויות הרבים משני הצדדים. רוב אומר, אפילו פיסלה גם חוצץ. וזה רוב אלה שיטתו במסכת גיטין. ואז זה רוב אלה טעמי דמה, רוב אלה, רשות שבת כרשות גיטין דמיה. שבעניין הזה, רוב שם אומר, שיהודי שרוצה לתת גט לאשתו, ואשתו נמצאת בחצר שלו. אז נכון, היא לא יכולה לקנות את הגט בקניין חוצר. אז מה? הוא משאיל לאישה מקום בחצרו, כדי שהמקום הזה יהיה מושאל לאישה, וכשיפול שם הגט, היא תקנה את זה בקניין חוצר. הוא זרק לה את הגט, ובמקום שזה ייפול על החצר, על הרצפה, זה נפל על איזה פיס לשם, על איזה בול עץ. אומר רובה, זה מקום אחר. הוא השאיל לאישה מקום אחד בחצרו, לא שתי מקומות. וכיוון שזה נפל על הבול עץ, זה נחשב ברשות אחרת. אז רובה אומר שכמו שלעניין גיטין זה נחשב ברשות אחרת, כך גם פה לעניין שבת זה רשות אחרת, וזה חוצץ בין השתי רשויות הרבים, ולדעת רבי יוסי, אם הוא יוציא חצי שיעור למקום רשות הרבים אחד, וחצי שיעור לרשות הרבים הסמוך, שיש פיסלך או שחוצץ ביניהם, זה לא מצטרף. כחול. למדנו במשנה כחול. מה זה כחול? חומר שאישה שמה בעין ליופי. אז מה השיעור? כדי לכחול עין אחת. עין אחת? או לא ייקח לזה מגוחך ככה ללכת ברחוב עם כחל על עין אחת. אומר אבונה, שכן צנועות כוחלות עין אחת. אנשים הצנועות, אומרת הגמרא, אומר כאן רבונה, הצנועות היו הולכות עם כמו של כזה על הראש. ולא היו מגלות את הפנים, ואפילו את שתי העיניים לא היו מגלות, רק עין אחת. ואת אותה עין שהן היו מגלות, הן היו כוחלות. אבל העין השנייה שמחוסה, אין סיבה לכחול אותה. ואומר כאן המאירי, זה לא סתם צנועות, אלא רובן היו ככה. אז כיוון שככה הרוב, אז אם כן הדרך הוא לכחול רק עין אחת. מייסווה, כתוב בברייתא רב שמעון בן אלעזר אומר, כחול, אם לרפואה, אם זה כדי לתת רפואה בעין, אז כדי לכחול עין אחת, שאם יש לו חולי בעין אחת, הוא שם שם כחול. אבל אם לקשט, בבית עיניי, לא כמו המשנה שלנו, תרץ את הגמרא, תרגמו הלל ברייל רב שמעון בן נחמני, כי תניא היא בעירניות. עירניות זה בנות העיר. העיר כאן הכוונה בכפר, בעיר הקטנה, לא בעיר הגדולה. מקום שאין שוק. אומר רש"י, בנות הכפרים שאין שם שחוק וקלות ראש מצוי, ויש שם קצת אנשים, אינן צריכות צניעות כל כך. לא היו צריכים ללכת עם הבד הזה מעל הפנים, ולא היו מכסות את העיניים. אז אם כן, שם היו צריכים לכחול שתי עיניים. זה מגוחך לכחול רק עין אחת. אבל המשנה שלנו דיברה בעיר הגדולה, שיש הרבה אנשים וצריכים צניעות יתרה. שם הדרך היה לכחול רק עין אחת. דבק כדי ליתן בראש השפשף. מה זה שפשף? תנה, כדי ליתן בראש שפשף שבראש קנה של ציידים. הציידים היו הולכים עם קנה גבוה. והם מחברים לו למעלה כמו מדף, שזה נקרא שפשף, והם מורחים עליו דבק, הרבה דבק, כדי שאוף שמתיישב על המדף הזה ידבק. וכך היו תופסים עופות. אז זה השיעור, כדי ליתן בראש השפשף. שעבה, מה השיעור של להוציא שעבה בשבת? זה שיעור חשוב. כדי ליתן על פי נקב קטן, לסתום נקב של חבית.
טענה, כדי ליתן על פי נקב קטן של יין. חוק הטאצ'י כזה, שרק בחבית של יין היין יוצא. בחבית של שמן ודבש, בכלל לא יצא החוצה. כי הם יותר סמיכים, יותר רבים. אז כמות כזאת קטנה, זה כבר שיעור להוצאה בשבת. חרסית, כדי לעשות פיקור של צורפי זהב. אז למדנו שם במשנה ככה. מחלויקס, תנקמה אומר, חרסית, השיעור שלה לעשות פיקור של צורפי זהב, שהצורף הזה, שמכניס את המפוח לתוך התנור, אז הוא צריך לאטום מסביב למפוח, שלא ייכנס אוויר, אז הוא שם חרסית. זה השיעור. רבי יהודה אומר, כדי לעשות פטפוט, זה גם הרבה אבא מיני מבינה, מה זה פטפוט? לעשות לא את החור, את הסתימה של החור, אלא לעשות את כל הבסיס והכן של התנור, שעליו הצורף מניח את הקור שלו. אומרת אמרה, מה יצא מכאן? לראים רדו שיעור ידי רבי יהודה נפיש? שהשיעור של רבי יהודה יותר גדול? זאת אומרת שרבי יהודה מקל? או קיימה לא נדו שיעור ידי רבונו נפיש? לתנן, רבי יהודה אומר, למדנו להן, מה הדף הענחת? אמרנו גמי, מה השיעור של גמי? תנא קמא אמר, כדי לעשות ממנו טלאי, לנפה ולקברה, טלאי זה כזה מטלה. רבי יהודה אומר, כדי ליטול ממנו מידת מנעל לקטן, למדוד לילד קטן את האורך של הרגל שלו. אז אם כן, אנחנו שם רואים שרבי יהודה יותר מחמיר מרבונו, אז איך יכול להיות שפה הוא נותן שיעור יותר גדול, זאת אומרת שהוא יותר מקל? אומרת המראה, אימא, כדי לעשות פטפוט קירה קטנה. רבי יהודה לא התכוון שחרסית בגודל כזה לבנות את כל הבסיס של התנור, לא. הבסיס של התנור, שיש בו כל מיני סדקים ובקעים והוא רוצה לסתום אותם, אז הוא שם שם חרסית. לזה רבי יהודה התכוון. אם כן, השיעור הזה הוא שיעור פחות ממה ששמים על פי קור, על הפה של הקור, כדי שהמפוח ייכנס בדוחק בצורה אטומה. תנו רבונו, המוציא שיער כדי לגבל בו את הטיט. שיער ראוי להרבב איתו טיט, הוא יפה לטיט. אז לכן, מה השיעור של שיער? כדי לגבל בו את הטיט. טיט. עכשיו, מה השיעור של של, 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 עוד פעם. שיער לגבל בו טיט, איזה כמות של טיט? שראינו שם למעלה, שרביעית, שמים שופכים, שמים, רביעית שופכים, כמות של יחס של רביעית מים לחומר של טיט. זאת אומרת, זו כמות גדולה. כי אדם לא הולך לעשות טיט לכמות קטנה, אלא רק לכמות נכבדת. אבל אדם שכבר יש לו שיעור טיט מוכן, אז מה השיעור שלו הרבה יותר קטן? טיט מוכן? לעשות פי קור של צורפי זהב. סיד, למדנו במשנה, השיעור של סיד, כדי לסוד קטנה שבבנות. היה אפשר לחשוב, כדי לסוד ילדה קטנה. לא, אומרת המראה טענה, כדי לסוד אצבע קטנה שבבנות. השיעור של סיד זה שיעור של אצבע אחת. האמת היא שדרכם היה לסוך את כל הגוף בסיד. למה? כדי להעדים את הגוף, שיהיה גוף יפה. נראה לכמה, אבל השיעור של זה לעשות אצבע קטנה. אומר רבי יהודה, אומר רב, בנות ישראל שהגיעו לפרקה, מה פירוש? ולא הגיעו לשנים, הן עדיין צעירות בשנים, ופתאום גדל להם שיער. אז הן היום מתביישות בזה. אז מה היו עושים? בנות העניים תופלות אותם בסיד, וזה משאיר את השיער. בנות עשירים, שיש להם יכולת יותר, תופלות אותם בסולת. בנות מלאכים, תופלות אותם בשמן עמור. עוד מעט הגמרא תסביר מה זה שמן עמור. שנאמר, 6 חודשים בשמן עמור. אתה רואה שאנשים שם אצל אחשוורוש היו מתבשמות בשמן עמור. מהי שמן עמור? רב הונא בר חייא אמר, סטיחת. סטיחת זה מין בוסם כזה. שמן מבוסם. כך מביאים כאן בשם האורך. אמיר מי ברבי אמר שזה לא לשון של מור, של בוסם, אלא לשון של מרירות. מה הכוונה? שמן זית שלא הביא השליש.
שהפרי עוד לא הביא שליש, הוא עדיין מריר, ועשו מזה שמן זית, זה שמן המרור משאיר את השיער. תניא, רב יהודה אומר, אין פקנון, מה זה? שמן זית שלא הביא השליש. ולמה סכין אותו? שמשיר את השיער ומעדן את הבשר. חוץ מזה שהוא משיר את השיער, הוא מעדן את הבשר, עושה אותו אדמומי. ספר את הגמרא, רב ביבי הוולי ברטה, הייתה לו בת, טוב לו עבר עבר. הוא סד אותה בסיד, עבר עבר. תכף נראה, למה לא בבת אחת? וכל כך התייפתה הבת הזאת, שקל בה 400 זוזה, הוא קיבל 400 זוז כשקפצו עליה. ההוא נוחי בשיבבוסי, היה שם איזה גוי, היה שכן של רב ביבי. הווה אלי ברטה, גם הוא הייתה לו בת, וראה את הסיפור של רב ביבי, אז הוא גם כן רצה לסוד אותה בסיד, אבל טוב לו בחד זמנה. בפעם אחת, משך את כל כולה בסיד, ומתה. אמר, קטל רב ביבי לברתי. אז הם לא גורסים פה רב, קטל ביבי לברתי. אומר, הוא השם, זה שראיתי אותו עושה ככה, גם אני עשיתי, לכן הבת מתה. הבן יהוידע, הבן שחי, אומר כאן פירוש יפה, אומר ככה, הוא השכן הגוי אמר לעצמו, למה רב ביבי משך את ביתו עבר עבר? כנראה בגלל שהוא רב, אז לא נעים לו לשוח את ביתו בבת אחת, אז לכן הוא עושה את זה עבר עבר. אבל אני שאני לא מתבייש, אמשוך אותה בבת אחת. אז אומר הבן יהודה, זה מה שהוא אמר כאן, קטל רב ביבי. זה שחשבתי שרב ביבי מתנהג ככה בגלל שהוא רב, זה גרם להמית את הבת. אומר רב נחמן, רב ביבי דשוסי שיחרה, שהוא רגיל לשתות שיחר, ביון בנטה טפלה. הבנות שלו צריכות את לטפול את עצמם, למשוך את עצמם כדי להשאיר את השיער. אדם, זה לא שתינן שיחרה, לא ביון בנטון טפלה. זאת אומרת שזה מגיע, השיער גודל בגלל ריבוי, בגלל שתיית השיחר. רב יהודה אומר, מה השיעור של סיד כדי לסוד קלקול? כך למדנו במשנה. ורב נחמיה אומר, כדי להסוד אונדיפי. מה זה? מברר את הגמרא. מהי חלקול ומהי אונדיפי? אמר רב, צדעה ובת צדעה. אתה נקמה אמר לסוד אצבע קטנה שבבנות. רב יהודה אומר, לא. כדי לסוד את הרכה. אם יש לה ברכה שיער, למרוח שם סיד. ורב נחמיה אומר, אנדיפי, מה זה אנדיפי? זה בת צידה. זה מקום של שיער מתחת לרקה. שזה פה עוד מקום יותר קטן. אומר תמר, אז מה יוצא? שהשיעור של רב יהודה יותר גדול מהשיעור של רב נחמיה? למעברה לשיעור אלה רב יהודה נפיש? הרי קיימנן לשיעור אלה רבונו נפיש. ורב יהודה מחמיר. אומר תמר, אתה צודק. זותם אלה רבונו. השיעור של רב יהודה יותר קטן ויותר חמור מהשיעור של רבונו שאמרו אצבע שלמה, אבל עדיין נופי שמדירה בנחמיה. מיטבי, אמר רבי, נראים דברי רבי יהודה בחבות. חבות זה סיד שמורבב עם הרבה מים, והדרך הייתה שעם סיד כזה משאירים את השיער ברקה, בקלקול. ודברי רבי נחמיה בביצת הסיד. ביצת הסיד, הכוונה טיט, שהוא יותר סמיך, יותר גס, יותר עבה, ואז היו מניחים אותו בצורה שהיה נראה כמו ביצים ביצים, ככה גושים גושים של סיד. שאתה אומר, רב איסא כדאי תוך, שרב נחמיה דיבר על אנדיפי שזה בת צדעה, מה ההבדל? אידי ואידי בחבות, גם את השיער של הרקה וגם את השיער של הבת צדעה, מתחת לרקה, גם כן משאירים עם סיד דליל. אלא מה רב יצרוק אמר דבי רב עמי, פירוש אחר. מה זה אנדיפי? אנדיפה. מה זה אנדיפה? אנדיפה זה כלי כזה שהיה נראה כמו צינור, שיש לו פתח למעלה ופתח למטה. וכשהיו רוצים למלט בו יין, היו צריכים לסתום פה אחד של הצינור עם סיד. אז זה רב נחמיה אומר, כדי לסתום נקב אחד של הכלי. שואל רב כהנא, מה זכיר רב כהנא? וכי אדם עושה מהותיו הנפרות? איזה בן אדם שם יין בכלי כזה שיש לו חור שסתום עם סיד? הרי היין בסופו של דבר מפורר את הסיד והיין נברח.
הנפרות זה הפסד. אדם עושה את הכסף שלו הפסד? אלא מהרב כהנה, מה זה הנדיפי? זה שנתות. מה זה שנתות? שנתות זה סימונים. היו לוקחים כלי שיודעים שיש בו הין. כמות של 12 לוק. ומסמנים, עד פה, עד הסימן הזה זה רבע לוק. עד הסימן הזה זה שליש לוק. עד הסימן הזה זה חצי לוק. כמו שלמדנו במשנה במנחות, כדתנן, שנתות היו בכלי של ההין. והיו עושים ככה, עד כאן, בחצי, היו אומרים לפר, פר מביאים חצי הין של נסחים. ועד כאן לעין, זה שליש ההין. ורבע עד כאן לכבס. אז זה אנדיפי. אנדיפי, אז זה הכוונה שנתות. אז יש לנו כבר, עוד פעם, פירוש ראשון היה שזה בת צדעה מתחת לרקה, פירוש שני היה שזה הכלי הזה שיש לו שתי חורים, פירוש שלישי שזה השנתות, ובואי סיים הפירוש רביעי, מהי אנדיפה? אפוטה, מצח, שהיו שמים סיד על המצח כדי שהמצח יהיה אדום ויפה. ומספרת הגמרא ראיה לזה, סיפור, וכי עוד יהוד בר גוליל, בן גליל שהזדמן לבובל, אמרו לי, קום דרוש לנו במעשה מרכבה, תדרוש לנו מעשה מרכבה. אז הוא ענה להם, ואמר להו, אתם רוצים שאני אדרוש לכם כמעשה מרכבה? זה מסוכן. אדרוש לכו כדדור אשרם נחם ילך אברי? ואתם יודעים מה קרה? ונפקה רעית מן כותל, יצא צירעה מהכותל, ומחת באנדיפי, הקטע אותו במצחו, ומית? אז הגלילי הזה אמר לבבלים, איך אתם רוצים שאני אלמד אתכם מעשה מרכבה? זה מסוכן. ואמרו לי, מין דילי דלי. מה פרוש מין דילי? בגללו קרא לו את זה. מין דילי דלי. בגלל שהוא דרש למעשה מרכבה ולא היה צריך לדרוש, קרא לו העונש הזה. אומרת המשנה, אדמה, כחותם המרצופים דברי רבי עקיבא, והחכמים אומרים כחותם האיגרות. אדמה, מה השיעור של הוצאת אדמה? אומרת הגמרא, שיעור כזה שעושים ממנו חותם. חותם, זה היו מדביקים פלומבה כזאת על כל מיני דברים, כדי שזה יהיה סימן שאף אחד לא פתח. אז רב עקיבא אומר, איזה חותם? חותם המרצופי של שקים גדולים שמובילים בזה סחורה. חכמים אומרים, לא כזה גדול, אפילו יותר קטן, כחותם האיגרות. זבל וכל הדק, מה השיעור שלו כדי לזבל כלח של כרוב דברי רבי עקיבא. אבל חכמים אומרים, כדי לזבל קרישה, שקרישה זה יותר קטן מאשר כרוב. חול הגס, מה השיעור של חול גס יותר? כדי ליתן על מלוא כף סיד. הגמרא תסביר שכשאתה רוצה ליצור כף מלאה של סיד, אז כמה יחסית חול אתה שם בפנים, אז זה החול שאסור לטלטל. זה לא כף מלאה. זה חלק מסוים מהכף של סיד. קנה, מה השיעור של הוצאת קנה? כדי לעשות קולמוס. אבל אם זה היה קנה עווה, אם היה עווה, שאפשר, הוא לא ראוי לקולמוס. או מרוסס, היה קצת שבור, שגם כן אפשר לעשות איתו קולמוס, מה השיעור שלו? כדי לבשל בו ביצה קלה שבביצים, תרופה או נתונה באלפס. אם יש לך באלפס, בגדרה, ביצה כבר תרופה עם שמן, זאת אומרת שהיא מתבשלת מאוד מהר, אז כמות כזאת של קנה, שאתה יכול להבעיר עם הכמות הזאת אש שיספיק לבישול הביצה, זה שיעור הוצאה לקנה שלא ראוי לקולמוס. אומרת הגמרא, אמרת שחול דק, סליחה, חול גס, כדי לתת אותו על מלוא כף סיד. תנה, כדי ליתן על פי כף של סיידין. טוב, שואלת הגמרא, יוצא מפה שחול זה פלוס, הוא מועיל לסיד. מה נתן לדחול מעל אלי לסיד? אומר רב חיסדא רב יהודאי, דתניא לא יסוד אדם את ביתו בסיד, אלא אם כן ערב בו תבן או חול. אסור לסוד את... הברייתא הזאת מדברת על אחר חורבן הבית. אחר חורבן הבית היה אסור לאדם לסוד את כל הבית שלו בסיד לבן. למה? זה יותר מדי יפה. צריכים לזכור את החורבן. אז בשביל לזכור את החורבן צריך לערבב קצת
תבן או חול שזה גורם לסיד להשחיר, ורק אז יכול לעשות את הבית. רבי יהודה אומר, תבן מותר, כי תבן באמת משחיר את הסיד. חול אסור, מפני שהוא טרק סיד. להיפך, החול, לא רק שהוא לא משחיר, אלא הוא עוד מחזק את הסיד, עושה אותו חזק וטוב. אז מי זה התנא שסובר שחול מועיל לסיד? זה רב יהודה. הווה אמר, אפילו תאמר רבונו, אבל קלקולו זהו תיקונו. זה שהסיד גורם, זה שהחול גורם לסיד להתקלקל, להשחיר קצת, זה גופה מה שמכשיר את הסיד לטוח אותו על הבית. אחרת היה אסור לסוד איתו את הבית. אז לכן, בזכות זה, זה התיקון שמותר להשתמש עם סיד. קנה כדי לעשות קולמוס. תנה, מה האורך של הקולמוס? שיהיה קולמוס נוח, המגיע לקשרי אצבעותיו. מה זה קשרי אצבעותיו? בואי רבשי, האם אתה מתכוון לקשר העליון, איפה שהאצבע מתחברת עם כף היד, או קשר התחתון, שזה הפרק האמצעי של האצבע? תיקו. אם היה אבה, אז אמרנו, תנה, תרופה בשמן ונתונה בלפס. אמר לי מר ברי לרבינה לברי, מי שמיע לך בית סוקה לו מי? אמר לו, אז מר בנו אמר לו, דצילה, ביצה של עוף שקראו לו צילה, צילצלה, יש פה גרסה צילצלתה. טוב, אז אומר לו, מה איתה אמה, למה אתה אומר דווקא את העוף הזה? אז הוא אמר, משום דזוטרה, בגלל שזה קטן. אם ככה, אמה לציפרת שהביצים שלו יותר קטנות, השתיק. אז שאל הבן, אומר עליו, שאל את אביו, את רבונה, את רבינה, מי דשמיע לכו באו? האם שמעת בזה משהו? אמר לי, אחי, אמר רב ששת, ביצה תרנגולת. ומה יקראו לה ביצה קלה? למה זה ביצה קלה? אז הוא אמר לו, שיערו חכמים, אין לך ביצה קלה לבשל יותר מביצה תרנגולת. אז עכשיו הגמרא מבינה שמה השיעור של קנים כדי שיעור של בישול ביצה. זאת אומרת, לבשל כביצה. שאתה אומר, רגע, ומה ישנו כל שיעורי שבת כגוגרת ואוכל כביצה? בכל שיעורי שבת אמרנו שהשיעורים שלהם לא זה הוצאה, דווקא הוצאה של גוגרת. למה פה אתה אומר הוצאה של כביצה? אומר לי, אוכי אומר רב נחמן, לבשל כגוגרת מביצה קלה. גוגרת היא פחות מביצה. אם הוא רוצה לבשל ביצים, ביצה, זאת אומרת שלושת רבעי ביצה, פחות מביצה, בשיעור של גוגרת. אז כמה קנים הוא צריך בשביל זה? זה כמות הקנים הזאת, זה שיעור לא יצא עד שבס. עד כאן דף פי.